אנחנו ממשיכים עם ועידת איפאק, השדולה הפרו-ישראלית בוושינגטון. אתמול בני גנץ נאם שם בזמן שביבי נפגש עם הנשיא טראמפ, והיום ביבי נאם שם בקלטת בזמן שגנץ נפגש עם מוכרת בפריימרק ואמר לה, את יכולה לעזור לי? בוגי כתב לי בפתק מה להביא לו. ביבי הקדים את החזרה שלו בגלל המצב, וזה חבל, כי טראמפ תכנן ארוחת ערב מאוד יפה, וברגע ה-C של הארוחת ערב הייתה נכנסת עוגה ענקית, ופולארד היה קופץ מתוכה. אם בסוף, אחרי 30 שנה שהוא מחכה בכלא, טראמפ אומר לו, אתה חופשי ללכת, ואז פולארד אומר, מה, השתגעת? יורים שם טילים. ביבי הודיע שהוא יקצר את הנסיעה לארצות הברית, והוא יחזור מיד אחרי הפגישה עם טראמפ. שרה, היא תישאר עוד כמה שעות עד שהמייבש יסיים, ואז היא תחזור. אתה לא יכול להתארוכה איתה, מה? כן. אין מה לעשות. יאללה, הנאום של גנץ, הוא היה בסדר, גם הפגישה בין ביבי לטראמפ. טראמפ, הוא דיבר בעיקר על דוגמניות, וביבי על יהודי ארצות הברית, כל אחד מהמגזר שהוא אוהב לנצל ולדפוק. ביבי, כשהוא הרי צריך עזרה בלחץ על סנאטורים וחברי קונגרס, כשהוא צריך פעם בשנה או פעם בקדנציה במה חגיגית לנאום באנגלית, פתאום איפאק ויהדות ארצות הברית בכלל נורא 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 חשובים לו. אבל בשאר הזמן, תראו מה הממשלה הדתית חרדית של ביבי אומרת על 90% מיהודי ארצות הברית שמגדירים את עצמם לא אורתודוקסים. הרפורמים אצלי זאת בעיה הקשה ביותר של הפגיעה בעם היהודי. הם רוצים הכרה ברפורמה במדינת ישראל, וזה הם לא יקבלו. יש להם אולי הכרה בארצות הברית, פה יש רבנות ראשית אחת. הרפורמים הם דת אחרת לגמרי, הדת שאומרת... הם לא יהודים? הם יהודים, גם הנצרות זה התחילה עם יהודים. אז הם כמו נוצרים? הרבה יותר רחוקים מהדת היהודית מאשר הנוצרים. אני חושב שהם גורמים נזק אדיר ליהדות. זה היהדות שאנחנו רוצים? אני מוותר על היהדות הזו, בסדר? אני מעדיף את המקור, ואני לא רוצה את החיקויים הללו. זה לא דת יהודית. ולמה יש לטענות לרפורמים? אלה מזייפי היהדות. לי יש שיטה לזהות יהדות מזויפת. זה כמו עם שטרות. אתה שם את זה מול האור, ואם מישהו בא ולוקח את השטר, הוא יהודי. אבל עם כל הכבוד לפגישה בין ביבי לטראמפ ולתחרות הנאומים בין ביבי לגנץ, הדו-קרב הכי מסעיר בטיסה לוושינגטון נרשם בין יאיר נתניהו לדנה וייס, ותעקבו בריכוז אחרי הסיפור הזה. אנחנו לא הוספנו כמעט פאנצ'ים מרוב שזה סיפור מצחיק, ומרוב שאני די משוכנע שעורכי דין עוד יהיו מעורבים בו בהמשך. באיזשהו שלב, כשהמטוס עמד להמריא, דנה וייס היא שמה לב לרכב שעמד חונה ליד המטוס, ובתוכו יושב יאיר נתניהו. כן, ביבי, הוא שכח את הילד באוטו. כי אתם יודעים, בדרך כלל אומרים לשים ליד הילד כדי לא לשכוח את הפלאפון שלך או את הארנק שלך, אבל לביבי אין את הדברים האלה, אז יאיר הוא נשאר לשבת באוטו, או שהוא לא רצה שיהיה תיעוד שלו עולה, מצטרף לנסיעה לוושינגטון, והוא חיכה שדנה והצלם הם יעלו קודם למטוס בעצמם, או שהוא חיכה שתעבור לו הזקפה כדי לקום. אי אפשר לדעת מאיפה הרכב הזה הגיע. באיזשהו שלב, נשלחה ציוויה מרק ממחלקת הדוברות במשרד ראש הממשלה כדי לבקש מדנה וייס לעלות, ואז דנה ענתה... מצלמים אותו עולה, ואנחנו אומרים, אין סיבה שלא מצלם אותו עולה. את מי מצלם אותו עולה? כן? לא, אנחנו אומרים, אנחנו מצלם אותו עולה. אז תעלו למטוס. תעלו למטוס. אני לא רוצה לחשוב, אני רוצה... חכו, לא סיימנו. אחרי איזה זמן דנה חטפה עצבים ונפלט לה... וזה אחד השיאים הקומיים במחזה, כי הווידאו הזה שסיבך מאוד את דנה וייס, אתם יודעים מי פרסמה אותו? דנה וייס. דנה וייס, היא העלתה אותו לטוויטר, היא פשוט לא שמה לב ששומעים אותה אומרת שם ילד קעקות, יש טענה שהיא גם קראה לו פה אוטיסט, היא מכחישה את זה, אבל היא בעצמה זאת שפרסמה את הסרטון. דנה, בואי, ילד קעקות, אבל תשלטי ביציאות שלה. וכל האירוע הזה גם לובה בציוצים שהם ציצו אחד נגד השני בטוויטר. דנה כתבה שכולם, כולל ביבי על המטוס ויאיר, מעכב את הטיסה, ויאיר ענה לה, התקבלת לגיא פינס פרס פוליצר בדרך? ואז מישהו שואל את יאיר, למה בכלל הוא מצטרף לנסיעה לוושינגטון? ופה מגיע הרגע המפתיע שבגללו אנחנו בכלל מקדישים זמן לסיפור הזה, כי מה שיאיר נתניהו עונה זה, אני מדבר בפני צעירי איפאק. ואני שאלתי את עצמי, על מה? ברצינות, צעירים אמריקאים, יהודים, שאפתנים ומוצלחים שמגיעים לוועידת איפאק, על מה כבר יכול להרצות, לנאום, לדבר בפניהם יאיר נתניהו, שבקורות החיים שלו כתוב 1991 עד 2019?
קיים. הוא הרי לא מדינאי, הוא לא דיפלומט, הוא לא איש צבא, הוא לא מומחה באף תחום. באיזה חוכמות חיים שהוא צבר, יאיר נתניהו יכול לשתף יהודים אמריקאים צעירים. וזאת בדיוק הרשימה שלנו הערב. 10 חוכמות חיים שבהן יאיר נתניהו יכול לשתף יהודים אמריקאים צעירים. וחיפשנו מי יגיש את הרשימה, ומצאנו יהודי שהגיע לאמריקה ונחשב הכי חכם בעולם. תגידו שוב שלום לאלברט איינשטיין. 10 חוכמות חיים. יאיר נתניהו יכול לשתף יהודים אמריקאים צעירים. נתחיל בראשונה. אני לא יודע באיזה נשק ילחמו במלחמת העולם השלישית, אבל אני מקווה שזה יהיה עם ביקיני בבוץ. איש פיוט זה לעשות פעם אחר פעם את אותם דברים ולצפות שפייסבוק לא יחסמו אותך. מספר 3. האור הוא הדבר המהיר ביותר ביקום. עובדה, אפילו ביום כיפור, אם הוא הולך, הוא תוך רגע חוזר. מספר 4. כביסה מלוכלכת, לא מחפשים בבית. שבן יאיר נתניהו יכול לשתף יהודים אמריקאים צעירים. מספר 5. לכו ברגל 30 דקות כל יום. זה ממריץ את הדם, בריא ללב, והנהג לא יכול להקליט אתכם. מספר 6. כשהחיים מחלקים לך לימונים, זרוק אותם לפח. פאקר כבר יקנה לך לימונדה. אין משפט שלא ניתן לשפר אותו על ידי הוספת המילה בולשוויקים. השני זה אחת הפעמים הראשונות בהיסטוריה שהמילה בולשוויקים הייתה פאנץ' בסוף משפט. מספר 8. מה שעולה חייב לרדת. בטח אם זה עולה 400 שקל. אוויר צגות יזכה לשאוף רק מי שנשם אבק דרכים. אז כשאתם בודקים את העוזרת, תעבירו אצבע מעל המשקוף של הדלת. ולסיום, חוכמות חיים שבהן יאיר נתניהו יכול לשתף יהודים אמריקאים צעירים מספר 10. צעירים וצעירות יהודים, אם אני יכול לתת לכם עצה אחת שתעזור לכם בעתיד, תמרחו קרם הגנה. ככה החשפניות מחליקות יותר. תודה רבה למוני מושלו.